ירושלים, עם סל אחד בלבד, וזה יהיה השני. יופי של פעולה, ויופי של סיומת של סל. פיק אנד רול בצד. יופי של מסירה לבריימו, ווורקמן מתקן, הכדור הזה לדעתי היה בכל מקרה נכנס. ריבאונד של אגבונו שמתעופף כאן, וזהו אדמס. חזרה לאגבונו, מה זה? כן, אבל למה אתה קופץ עליי, כאילו? תבטיח לי שלא תקפוץ עליי. כל ירושלים לא נכנסת למשחק המעבר מהר. יופי של כדור נועם דוברת לבריימו. פסק זמן. קורנליוס מאבד את זה, וסגב יאכל את הסל. וזה חילוף אוטומטי כבר יותר טוב, היה פה חילוף משולש. וורקמן מקבל, זה לאט כל כך, אגבונו. לקו נשלח אותו, לקו. וואו, איזה כוח יש לבחור הזה, ראינו גם את הניטור השני, שזה מבחן. בריימו. טוב, זה מתחיל להיות סימן ההיכר שלו כאן.